לא עליכם ולא עלינו. אוגוסט שעבר למניינם, אני במושב חוסן אצל אריק, ממש לפני שנה. התארחתי עם המשפחה, וכל יום יצאתי משם, ממושב חוסן, להשכרה ושיעור אחר, כי יש פעמיים בשנה שאני נח. ואני לא אשכח, יצאתי להרבה מקומות, לרמלה, לראשון, לרמת השרון, הייתי ברעננה. אבל המקום הכי קשה שהייתי בו זה היה בקריות. אמנם הכי קרוב למקום שבו דרתי באותו זמן. אבל זה מקום שקשה לי לשכוח אותו. הגעתי לבית של אבא שקבר ילד. ובדור שלנו לצערי כתוב רגע לפני שבא משיח, כולנו שרים את זה מוצא שבת, והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. הדור הראשון היה שבנים משיבים את אביהם לקבר, קוראים עליו קדיש. בדור האחרון זה אבות משיבים את בניהם לקבר וקוראים עליהם קדיש. ולצערי שלא תדעו, אנחנו בדור הזה של אבות קוברים ילדים, והתורה אומרת כשם שבניי גלו ממני ועזבוני, כשם שהילדים שלי עזבו אותי, הלכו לתרבות של גויים, נגדי, מפגינים מולי, בזים לילדים שלי, בזים לתורה שלי. הבנים שלי גלוני, אז יצאו לגלות ממני ועזבוני. כבנים לאב שעזבו, כך בניהם יעזבו אותם. כך נוהג הקדוש ברוך הוא, אומרת הגמרא, מידה כנגד מידה. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר המהרש"א, אומר רבי נחמן מברסלב הקדוש, הקדוש ברוך הוא זה כמו מראה. אם תראה למראה 2, היא תראה לך 2. אין מראה שתראה לה 4, היא תראה לך 7. מראה, מה שתראה לה, היא תראה לך. הקדוש ברוך הוא, מה שתעשה לו, הוא יעשה לך. וגם אם זה ייקח 70 שנה. ימי שנותינו בהם 70, גבורות 80. וכל אחד בסוף משלם. וכל אחד בסוף מגיע לדין אצל הדיין. כי יש דין ויש דיין. ואני לצערי הגעתי לעוד בית. כמה פעמים בשבוע אני מגיע, לא עליכם. מי שיש לו ילדים יודע מה זה ילדים, איתי. זה עד הילדים. אני אמרתי פעם באיזה שיעור, יצאו עליי, ואלה שיצאו עליי יכולים לקפוץ עד מחר. אמרתי באיזה שיעור, רבותיי, אני מודה, כובע, ז'קט, לא שכחתי מאיפה באתי. אם מישהו ייגע בשערת ראשם של ילדיי, יכול להיות שאני לא אלמד תורה יותר. אבל ללמוד תורה במעשיהו 30 שנה אני אלמד. לא, ללמד אני לא יוכל. ללמוד ודאי שכן. טוב, עד הילדים. עד הילדים. עד הילדים. בואי עד הילדים. תקע לי בצד, מה קרה לך? ואני רגיש כלפי הדברים האלה מאוד. אני גם מאוד רגיש עד שאני בוכה. מה זה בוכה? עם כולם. קשה לראות אבא קובר ילד. אני מספר לכם את זה כאילו זה היה אתמול. נכנסתי למשפחה שם בקריות ואני נכנס ואבא כזה אנטי תורה, לא רצה שיעבור דרשנים, אבל האחיין שלו ואני חברים מאוד טובים ככה, מקריית אתא. אז הוא אמר, תראה, זה משלנו וזה. נכנסתי, לא באתי לדרוש. טיפש מי שרוצה לנחם אב שקבר בנו. אי אפשר לנחם אבא שקבר בנו. אי אפשר. פעם אחרונה שראיתי את זה, זה היה שבוע שעבר, בפרדס חנה. אבא קבר ילד בן 33 מדום לב. קשה לראות את זה. אי אפשר לנחם את זה. מי שמנסה לנחם הוא מטומטם, סליחה. אי אפשר לנחם את זה. אפשר לנחם בן שקבר אבא. אבא שקבר בן, אי אפשר לנחם. אי אפשר להרגיע אותו. כמו שהייתם בשיעור שלי, רוארדיאן, עידן, זה 70 שנה של בכי. זה לא כמו בן שוכח את אבא. בן שוכח את אבא. בן אחרי יום, 3 כבר דחקות בסוכת אבלים, אחרי שנה כבר יוצא לה חופשי, מרגיש את נחתה. אבא שקבר בן 70 שנה הוא חי מת. זה לא חיים. אבל הסיפור שם היה שונה, איתי. הנה, הסיפור שם שונה לגמרי. שם היה אבא שקבר ילד בן 5. ואני אומר לו, אנחנו נעשה הכל בשביל הילד, אל תדאג. הנשמה, דיברתי אליו ככה, אתה יודע, על הילד, לא בשבילו. הוא אומר לי, הרב, נפתח אליי. הוא אומר לי, הרב, אתה יודע איך אני מצטער? אתה יודע איך אני, שנייה אחת, אם הייתי מקשיב לאשתי, זה לא היה קורה. זה לא היה קורה. ואני לא ידעתי. מה הוא מספר לי? שיום חמישי אשתו אמרה לו, אל תחנה פה. תחנה בחוץ, והוא חנה על הצינור של ההשקיה. ויום שישי, הוא בא לשטוף את האוטו, הצינור של ההשקיה מתחת לגלגל. עכשיו מה, אתה יודע, הצינור מתחת לגלגל סתום. אז אשתו אמרה לה, התמה, הקמצן, תיקח את האוטו ראשון לשטיפה. הוא אומר, לא, אנחנו רואים שבת נוסעים לטייל באיזה מקום, נוסעים לזה ככה לטייל. אני רוצה שהאוטו יהיה נקי. 5 דקות אני אשטוף.
לא, אל תשטוף, אתה צריך... אמר לה, עזבי, 5 דקות אני אשטוף. הבן שלו רוצה, אומר לו, אבא. אומר לו, או לא. אני יכול לעזור לך? אומר לו, כן. אבל תמתין, נזיז את האוטו אחורה. אומר לו, טוב, אבא, אני יכול לשבת לידך? הוא מספר לי, אבא. אז אמר לו, לא, 5 שניות, אני רק מוריד המברקס וזהו. אבא, טוב, אני אסב לידך במזגן, אבא, חם לי כזה, אבא, בבקשה. אומר, לא, אמר לו. תמתין 5 דקות על המדרגה. 5 דקות, 5 שניות. אומר הרב, הילד, התחנן אליי, תן לי לשבת לידך, תן לשבת עליך כמו שאני אוהב. אמרתי לו, זה לא נסיעה, זה רק להזיז את האוטו 0.5 מטר אחורה. אומר הרב, האוטו לא זז אחורה. הייתי צריך להניע אותו, לשים רוורס. שמתי רוורס, האוטו נתן לי מכה אחורה של איזה מטר, ושמעתי, בום! גמרתי את הילד. לא שמתי לב שהילד, מרוב שכל כך רצה, היה מאחורי האוטו. הרגתי את הילד שלי, רבנו. אני מסתכל רגע עליו, אתה יודע, הוא בכה, אמר לי, הרב, אם רק יום חמישי לא הייתי חונה על הצינור, אם רק הייתי מקשיב לאשתי לא לוקח את האוטו לשטיפה, אם רק הייתי שם אותו איתי באוטו, אם רק 200 סימנים נתן לי הקדוש ברוך הוא, 200 סימנים נתן לי אבא שבשמיים, ואני לא הקשבתי להם. והיום אני יושב 7 לילד שאני הרגתי אותו. רבי נחמן מברסלב, הגאון מווילנה, הרמה מפאנו, רבי שמעון בר יוחאי, כל גדולי התורה, העולם, מראשונים ואחרונים, תורה נביאים כתובים. ובמיוחד, ככה כותב הזוהר הקדוש, אומר ברגע הפטירה של האדם, ברגע שאדם עוזב את העולם, ברגע שהוא עוזב את העולם, מה שקורה רואה גופו מוטל הארץ ונשמתו השמיים העולה. מי שפעם חלם את עצמו נפטר, אז יודע שאחד מהדברים שאדם רואה את עצמו נפטר, זה שהוא רואה את הגוף שלו מלמעלה. אבל תשאלו אדם שחלם על עצמו נפטר, איך הוא ראה את הפטירה שלו? הוא תמיד חלם שהנשמה עולה למעלה ורואה את הגוף למטה, איך עושים את ההלוויה וכדומה וכדומה. אומר הזוהר הקדוש, אומר ברגע הפטירה של האדם, שזה כהסך ברגע, בשנייה. אדם נוסע בכביש, פתאום באותה שנייה, לא עלינו, בום, תאונה. באותו רגע הוא לא היה מוכן לזה. אם הוא נפטר, הסימן לפטירה שרואה גופו מוטל ארצה, ואין לו כוחות להזיזה משמיימה. זאת אומרת, הוא מלמעלה רואה את הגופה שלו מוטלת, מדממת, שבורה, גמורה, במצב של דום, והוא לא יכול להזיז את הידיים. ובאותה רגע אומר הזוהר הקדוש רבי שמעון בר יוחאי, שכולנו פה מאמינים בו ואוהבים אותו, ומתפללים ומשתתחים אצלו בישועה וסגולה שרוצים ממנו. אומר הזוהר הקדוש, באותו רגע נכנס טירוף הדעת לאותה נשמה. מתחילה נשמה להיות מטורפת. היי, אני רוצה להזיז את עצמי, איך אני אומר, הנה אני, זה אני, קום. אין. ורואה איך מטפלים בה, ואיך, רואה את הטיפול שעושים בה, ובאמבולנסים, ואנשים, ובכי, וצרחות. וטירוף נכנסת בנשמה. עד שאומר הזוהר הקדוש בפרשת לך לך דף ע"ט, 3 מלאכים מלווים את אותו אדם. והמלאכים הם 3, מי הם? אחד שאומרים לו זה הזכויות שלך פלוני, השני אומר לו זה העבירות שלך פלוני, והשלישי אומר לו אני זה שבאתי לקחת אותך בשנייה שנקבע לך מיום מבלדך. אני מיום שנולדת זה השנייה שנקבע לך. יש מצוות שבהם מאריכים ימים. אדם חלם את עצמו נפטר, יכול להאריך שעות וימים. אדם עשה חסד, צדקה, מאריך שעות וימים. אדם מתגאה על אחרים, מתנסה, מקצר ימים. אדם בעל אישה נידה, מקצר ימיו, כמו שאומר התנא דבי אליהו. עם האישה שבאה עם התפילין והטלית, אמרה למה מת בחצי ימיו? בעל נידה. יש הרבה דברים שמקצרים ומאריכים ימים, אבל יש יום שמשמיים נגזר. וזה המלאך השלישי אמר לו, באתי לקחת אותך בזמנך שנקצב לך. ובאותה רגע הנשמה מרגישה טירוף מטורף. ומה הטירוף אומר הזוהר? הטירוף הגדול ביותר זו החרטה. שמתחרט על איבוד השנים והימים והזמן שהיה לו בעולם הזה ועוד אינם. עד שאומר הזוהר החדש בדף למד א' עמוד א', אמר רבי פנחס, מה הטירוף שעליו מדבר הזוהר?
הטירוף אומר, אמר רבי פנחס, בשעה שהנשמה יוצאת מהגוף, מתחרטת למה לא שבה בתשובה ולא שינתה את מעשיה. שהרי מה שיזכירו לה עכשיו בלווייתה ובהספדה ובימי השבעה ובשנה וכל ימי חייה, זה את התורה והמצוות שאספה בימיה, ולא יותר מזה. הנשמה שיוצאת מהגוף עכשיו מבינה, בואי נא, זהו, אין יותר ימים, אין יותר חיים, אין יותר לשנות, אין יותר לעשות, אין יותר כלום. ועל מה מתחרטים? על הזמן שבזבזנו לבטלה. אומר הזוהר הקדוש, על מה תתחרט? על הזמן שבזבזת לבטלה. על הזמן שבמקום לעשות טוב עשית רע. שאל לך משעמם, העלית שטויות בטיקטוק והעלית עוד תמונה איכסה באינסטגרם, ועשית עוד עבירות בזמן שיכלת לעשות מצוות. ועכשיו את עולה השמיימה ומתחרטת, מזדעזעת, זועקת. אומר הגר"א הקדוש, אם אני אספר לכם, אולי שבועיים שיעור צריך, מי זה היה הגאון מווילנה? רבי אליהו מווילנה, הגר"א הקדוש הוא הגאון הגאונים. והוא אומר, שמעו מה הוא אומר. אומר הגר"א הקדוש, כותב, גודל עוצמתה העזה של צער הנשמה והנפש הכואבת והזועקת והנשרפת היא עזה וכואבת עד שמבין הכל שהיה כאן אבל, עד כדי כך שאין בכוח האדם לצייר בשכלו את גודל שבירת ליבו והחרטה שבו, שבאותה שעה מרגישו. ואם אי פעם התחרט אותו אדם, איזה מילים, אם אי פעם מתחרט אותו אדם בחייו, שהרי אין אדם שבחייו לא מתחרט או עובר צער וייסורים, ש42 מסעות לו בחיים, כמניין אמא אדמה. אומר, אם אי פעם מתחרט בחייו, זה לא אחד מהצער של מה שמתחרט את הנשמה על איבוד הזמן והימים שעברה. אותו אבא שאומר לך, אם רק לא הייתי מזיז את האוטו, הייתי מעלה את הילד, אם הייתי, את 200 סימנים שיראה לי השם, אל תעשה. אם הייתי יכול לשנות, יש לי חרטה גדולה. החרטה שיש לו, אומר הגאון מווילנה, זה לא אחד מאלף חרטה על איבוד הזמן שאיבדנו בעולם הזה. יש שיר ברוסית, יש זמרת כבר בת 80, קוראים לה אלה בוגצ'ובה. היא זמרת שיש לה שיר אחד מפורסם, שכל רוסיה שרה אותו, כולל פוטין כל שנה היה בוכה ששומע את השיר שלה, והיא הייתה שרה לו עד גיל, זה פוטין שתדעו היה כל שנה מבקש את השיר הזה. ומה השיר שלה? ברוסית המילים זה ז'יזני וזמוז'נה פבירנות נזת. את החיים אי אפשר להפוך אחורה. עברמה ואת הזמן אי אפשר לעצור. את זה אומר הבעל שם טוב. אומר הבעל שם טוב, כך כל שעון שמתקלקל, אפילו שעון חול, אפילו רולקס דייטונה, למרות ש95% פה סופר קופי במדינה, אבל קח אותם. שעון כזה יכול לעבוד. אם הוא מתקלקל, הוא נעצר. אבל אפילו שעון חול לא הולך אחורה. הזמן שלנו, איתי, רק הולך קדימה. הימים שלנו, היום בן כמה אתה כבר? ואתה עידן? ואתה, כמה אתה? 40. שנה הבאה אתה תהיה 41? אתה כבר לא תהיה 39. הזמן של האדם לא הולך אחורה. הוא הולך רק קדימה. היום שעבר פה לא חוזר. היום הזה, התאריך הזה, היה, מת. אין אחורה. מה קדימה? אתה נוסע מחר לאימון. מה אתה עושה? אתה נוסע לאימון, אתה מפרנס את הבית. בסדר. ברוך השם, יש הרבה, ברוך השם. לא מחללים שבת, שחקים כדורגל, ברוך השם. הרבה אני מכיר. הרבה, ברוך השם, הרבה אני מכיר. משחקים, לא מחללים. אומר לך רבנו, אבל דע לך, אני למדתי מהשיעורים שלך שאני נוסע לאימון, אני שומע שיעור תורה. נכון, אני עכשיו הולך, עושה את העבודה שלי, מפרנס את הביתה. בדרך לאימון אני שומע שיעור. בדרך חזרה אני שומע שיעור. אתה יודע, אתה תעלה לשמיים. אומרת הגמרא הקדושה, כל אדם עולה לשמיים. ולפני שהקדוש ברוך הוא, ככה מביאה הגמרא במסכת שבת דף ל"א. אומרת הגמרא, שואלת לך הקדוש ברוך הוא, נסעת ונתת באמונה, היית אדם ישר? קבעת עיתים לתורה? פלפלת בחוכמה? ציפית לישועה? עסקת בפריאה ורבייה? הבנת דבר מתוך דבר? אומר הקדוש ברוך הוא, הגמרא הזו דנה במה ששואלים אותך למעלה. אבל לפני זה הקדוש ברוך הוא מראה לך, רגע לפני שהוא כותב אותך, הוא מראה לך, בוא צדיק בוא. איתי בוא צדיק בוא.
בוא תראה עוד איתה אחד, ממש דומה לך. תראה מה הוא עשה, מה אתה עשית. ואתה אומר לו, אבא, אני גם רוצה לעשות כמוהו. אומר לך, לא, איתה, מה שהספקת עד שנלקחת, הספקת. תראה מה הוא הספיק. ואז מראים לך איפה הוא ואיפה אתה. איפה מקומך ואיפה מקומו. מה שכרו? מה שכרך. ואז אתה אומר לו, אבא, תוריד אותי, נשבע לך באמא שלי, אבא, באמא שלי. אבא בדודה שלי שנפטרה שלשום, אבא, כפרה עליך. תוריד אותי, אבא, דע לך, אני יותר טוב ממנו. אומר לך הקדוש ברוך הוא, במתים חופשי. לא הראני אדם וחי. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אדם, כל אלה שחזרו פה במוות קליני, מספרים שהם ראו וחוו, אבל את הקדוש ברוך הוא לא ראו. למה? מה כתוב בתורה? לא הראני אדם וחי. אם מישהו ראה אותי, הוא נפטר במקום. גמרא חגיגה י"ד בית שמה, 4 עלו לפרדס, מי שראה אותו נפטר. אי אפשר לראות. ואומר הקדוש ברוך הוא, אתה תגיע אליי. אני אפגוש אותך. אתה תהיה אצלי. אתה תבוא אליי. לא הראני אדם וחי. אם ראית אותי, אי אפשר לחזור. הוא במתים חופשי. זהו. יש הלכה בשולחן ערוך, לאלה שברוך השם, בעזרת השם, לכולם פה יהיה טלית קטן על הגוף, שזה סימן לעם ישראל, מצווה קטנה, גדולה אצל הקדוש ברוך הוא. כשנכנסים לבית העלמין, גם אם אתה עם טלית בחוץ, צריך להכניס אותה לתוך המכנסיים. אסור שתהיה בחוץ. השולחן ערוך אומר, לא יגלה רעש. מה זה לא יגלה רעש? הוא אומר, הוא במתים. הוא מקנא בך שאתה עכשיו שם את זה. מרוב שהוא מקנא בך, הוא יכול לגרום לך לקפדה מתוך הקבר לצייר אותך. על זה שאתה מצייר אותו, שאתה יכול לקיים והוא לא. למה? כי במתים חופשי. עם ישראל הוא לא עם חופשי. מתי הוא חופשי? שהוא נפטר. אתה יודע איזה צער? אישה תעלה לשמיים, יהיה לידה מישהי בת 40 כמו, מה היא עשתה ומה את עשית? והיא תגיד, אבא, תחזיר אותי, אני רוצה לחזור. אבא, אני רוצה לחזור. אבא, תביא לי, תן לי צ'אנס. כבר פגשנו, נפגשנו. אומרת הגמרא, אומר הגאון מווילנה, החרטה שתהיה לאדם בשעת הפטירה היא פי 1000 יותר גרועה מהחרטה של אלה פה שהתחרטו שלא עברו את מה שעבר האבא שדרס ילד והוא מעל אותו. פי 1000. על מה בזבזנו זמן? על מה בזבזנו אותו? אתה מסתכל בגיל 40 אחורה, אתה אומר, טוב, מה עשיתי? נו, בסדר, זה וזה וזה עשיתי וזה וזה ועשיתי, מה נשאר לי? כלום. תסתכלת, מה נשאר לי? מה אני הולך? מה אני לוקח? קח צדה לדרך. קח, איזה צדה? עם איזה צדה אני הולך? מה עשיתי? קהל קדוש, נצאו את הזמן. אחרי השיעור הזה, קודם כל אני מודה למזמיני הערב, עידן ורד, קפטן בית"ר ירושלים, ואיש חסד, שזה בשבילי יותר מהקפטן בית"ר ירושלים. היום אתה קפטן, מחר מישהו אחר יהיה קפטן, היום אתה מחולצה, מחר אני לא יודע עם איזה חולצה תהיה, אבל מה שבטוח, נשמה יהודית בתוכך. לב יהודי בך. ארגנת פה שיעור תורה. המעשים שלך שיזכרו לך, זה החסד שלך. התורה שהיום ארגנת. עם מה התחלנו? שמה מזכירים בסוף? תורה, מצוות, מעשים טובים. מה לקחתי?